אני חושב שבהחלט היה ראוי לשים קץ לכמה חודשים של הטרדה מצד החמאס על ידי מכה צבאית, כיוון שזה די ברור שהמאמצים להגיע לאיזושהי הסדרה איתם לא מצליחים, וכנראה הדרך היחידה שחמאס מבין זה שימוש בכוח, ואני מקווה שאולי עכשיו ממשלת ישראל, אחרי כמה חודשים שאספה משאבי לגיטימציה גם בבית וגם בחוץ, תיתן מכה רצינית. אתה מרוצה מתפקודו של הרמטכ"ל בכל המערכה הזו? אני חושב שחלק מצמרת צה"ל הם יותר מדי רחמנים בני רחמנים על בני העוולה בעזה. אני לא חושב שמגיע להם שום סיוע כלכלי. כל התוכניות על הנמל ובניית משבר הומניטרי הם דיבורים לדעתי לא רציניים ולא מחויבי המציאות, וזה חבל שבצהל לא מבינים מספיק טוב את החמאס. דרך אגב, זה לא צריך להפתיע אותנו, ב-2014 התברר וצהל הודה בזה שלא הבנו את החמאס. וזה מה שקורה גם עכשיו לדעתך? יכול מאוד להיות, כן, שאנחנו לא מבינים מה מניע אותם, עד כמה הם מוכנים לשלם מחירים, ורואים בהתנהגות ישראלית חולשה. בסופו של דבר הם מבינים שמדינת ישראל לא מעוניינת לכבוש את עזה, ולכן הם מנצלים זאת. כיבוש רצועה זה משהו שהוא מבחינתך בא על הפרק, או שזה מוקדם מדי? אני לא חושב שרצוי למדינת ישראל להיות בעלת הבית על עזה. אני לא חושב שאנחנו צריכים להיות אחראים על גורלם של 1.5 מיליון עזתים. הם חיים לא קל, ואני לא חושב שאנחנו צריכים להקל עליהם על ידי שנשתלט עליהם. אתה מצפה לתגובה הולמת? מה זה, חיל האוויר שיתקוף, או שמה גם כניסה קרקעית? תראה, אני לא רוצה להיכנס לפרטים טקטיים. בסוף הדבר צריך למצוא את המטרות הכואבות ולהגיע אליהם בכל דרך אפשרי. אבל זה לא קורה, אתה יודע, יש איזה שיגור של איזה טיל ונקודתית פוגעים. אין משהו יותר מזה, למרות שציפינו ליותר. תראה, הציפייה שלנו היא כמובן מוצדקת. נמאס לעם ישראל לסבול, במיוחד התושבים שהם חיים בעוטף עזה. אבל המציאות היא מורכבת, ולא תמיד מה שאנחנו רוצים לעשות אנחנו יכולים לעשות. יש מגבלות בינלאומיות, אנחנו יש לנו חזית נוספת חשובה יותר בסוריה, וחזית עוד יותר חשובה באיראן, ולכן צריך לשקלל את כל הדברים. במידה מסוימת אני חושב שזה ראוי לשבח שמדינת ישראל, שממשלתה איננה ממהרת לצאת לפעולות נרחבות, אבל יכול להיות שהגיע הזמן לגלות פחות איפוק. פרסמתם היום סקר שהמכון עשה עם נתונים מעניינים. כן, לקראת יום ראשון שיהיה לנו יום עיון בנושא איראן, שזה הנושא החשוב למדינת ישראל, מצאנו נכונות גדולה מאוד של תושבי ישראל, א', לפעול צבאית, יותר מ-90% חושבים שצריך לפעול צבאית. יותר מ-90%, זה קונסנזוס. כן, בהחלט יש קונסנזוס. בנושא האיראני יש קונסנזוס, אין הבדלים בין ימין ושמאל. וגם כמעט 60% תומכים בפעולה צבאית בתוך איראן כדי לסכל את תוכנית הגרעין שלהם. נראה לי שעם ישראל מבין את האיום האיראני ומוכן לשלם מחירים. בסופו של דבר החברה הישראלית שיש לה ניסיון צבאי מבינה שפעולות צבאיות כרוכות לפעמים באובדן חיי אדם, והחברה הישראלית בניגוד למה שחושבים
מוכנה לשלם מחירים כדי לשמור על קיומה. נראה שראש הממשלה מבין את זה, אנחנו רואים את זה בכל נאום אפשרי, הוא מנצל את הבמה כדי לדבר על איראן ועל המסוכנות במדינה הזו, אבל מערכת הביטחון, המוסד, מתנגד לפעולה צבאית, נרחבת, בתוך בכל מה שקשור באיראן. א', אני לא יודע בדיוק מה המוסד חושב וכל מיני גופים אחרים, אבל צריך להודות שפעולה צבאית באיראן זה דבר מורכב, שלא צריך למהר לעשות אותו וצריך לשקול את זה היטב. האווירה בארצות הברית של הממשל הנוכחי היא בוודאי אנטי-איראנית. הממשל האיראני האמריקאי לוחץ באמצעות אמצעים כלכליים על איראן לשנות את המדיניות שלה. אתה אומר שצריך לנצל את זה ואולי לפתוח איזה סוג של חלון להזדמנויות ולתקוף באיראן? אני חושב שצריך לתת מספיק זמן לסנקציות לפעול כדי לראות שהם לא משנים את ההתנהגות שלהם למרות הסנקציות, שזה דבר סביר, ואז תהיה לנו אולי לגיטימציה יותר גדולה, בהתחשב שטראמפ הוא יושב בוושינגטון, לפעול צבאית נגד המטרות הגרעיניות באיראן.